נשיא טורקיה, הצבא יצא נגד זה, אמר זה, אנחנו לא רואים את זה בעין. قيادة التنمية والإنتاج الزراعي הצבא הוא לא פקטור מבחינה פוליטית בטורקיה. תסמכו על זה, כלומר, אתה יודע, הפיכות צבאיות זה לא דבר דמוקרטי. عملية خصبة بتتيح לארדואן לא אוהבים את הפיכות الحياة الحديثة. טוב, אז מוסר ההשכל שכנראה בחופשה הבאה של ארדואן. מאז ההפיכה לפני עשור הוא כבר לא יישן עם עיניים. الاقتصاد القومي. תודה רבה לך, עשור ששינה אותם מקצה לקצה. תודה רבה לך. תודה רבה קייס. כן, ועכשיו אנחנו الوزارة بتوافق לעיראק. הגיע אתמול לוושינגטון אחרי שנשיא ארצות הברית טראמפ הזמין אותו לשם. במוקד הנסיגה האמריקאית הסופית מיד, משכם, וקודם כל אני רוצה שנשמע את קבלת את המפרסת הזה. He's a young man. He's young and he's handsome.